ריקוד זוגות ואני אותך אוהב, שלמה ידוב לחן וביצוע, חנוך לוין כתב את המילים. ריקוד זוגות, בבקשה. הבן בשמאל, בת בימין, לפנים, צעד סיכול, 1, 2, 3, 4, פתח וצ'אצ'ה לאחור, תנועה של שני בני הזוג וצ'אצ'ה לאחור, אחיזת כריכה של בת הזוג, וקדימה, אחורה, ברגל פנימית, אחורה וצ'אצ'ה צ'ה, פתח ופתח, ושוב, קדימה סיכול, 3, 4, פתח וצ'אצ'ה צ'ה, אחורה וצ'אצ'ה צ'ה, 1, 2, 3, 4, זה קטע א', קטע שני, ברגליים חיצוניות, צעד לפנים ונקודה, צעד נקודה, 3, 4, סיבוב שלם וצ'אצ'ה צ'ה, החלפת מקומות, הבן מאחורי הבת, הראשית, נהיה פנימה, בן בשמאל, 1, 2, בן מאחור, 1, 2, בן לפנים, המשך תנועה, בן הזוג למרכז מעגל, בת הזוג החוצה, בסיבוב שלם, 1, 2, צ'אצ'ה צ'ה, נפגשים, 2, צ'אצ'ה צ'ה, נגד כיוון ההתקדמות, בסיכול לאחור, 1, 2, צ'אצ'ה צ'ה, וכאן מסתובבים עם פנים לכיוון התקדמות, כשהבן מאחורי הבת, ניעה, ניעה, צעד לפנים, מחייה. שוב הקטע הזה, כל הקטע, צעד נקודה, 3, 4, סיבוב פנימה, צ'אצ'ה צ'ה. הבן מאחור, צ'אצ'ה צ'ה, בן לפנים, צ'אצ'ה צ'ה, לאט שני צעדים וצ'אצ'ה, שני צעדים נפגשים, 1, 2, צ'אצ'ה צ'ה, 1, 2, צעד מחייה. חלק אחרון, צ'אצ'ה, עם כיוון ההתקדמות, פנים מול פנים, אחיזת ידיים רחבה, צ'אצ'ה צ'ה, פתח, צ'אצ'ה צ'ה, סובב. עכשיו, יש קטע של אל הבת, אל הבת, אל הבן, 1, 2, סובב, ושוב, צ'אצ'ה צ'ה, פתח, צ'אצ'ה צ'ה, סובב, אל הבת, אל הבן, סיבוב, 2, 3, 4, זה כל הריקוד, מוזיקה. שאני כל כך רוצה שדעתי כמעט נטרפת כצערי יד מלטפת מחייכת במבוכה זה רק עושה אותך נחשקת ונזכבת פי כמה כשאת אותי רק מחברת ואני אותך ושום דבר לא יעזור זה כל כך ברור כעת אבל איני יכול ללכת את מכבי מניסת את לא שלי, את לא שלי לעולם גם לא תהי ואני ממשיך לשבת בתקווה אך לא משלים שאת אותי רק מחבבת ואני אותך אוהב את אותי רק מחבבת כשאני אותך אוהב ואני אותך אוהב ואת אותי רק מחבבת וכשאני כל כך רוצה שדעתי כמעט נטרפת וצערי את מלטפת מחייכת במבוכה זה רק עושה אותך נחשקת ונזכבת פי כמה